פרק כ"ז. בראשית ממלכת יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה, היה הדבר הזה אל ירמיה מאת אדוני לאמור. כה אמר אדוני אלי, עשה לך מוסרות ומוטות, ונתתם על צוואריך, ושלחתם אל מלך אדום, ואל מלך מואב, ואל מלך בני עמון, ואל מלך צור, ואל מלך צידון, ביד מלאכים הבאים ירושלים, אל צדקיהו מלך יהודה. וציווית אותם אל אדוניהם לאמור, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, כה תאמרו אל אדוניכם, אנוכי עשיתי את הארץ, את האדם ואת הבהמה אשר על פני הארץ, בכוחי הגדול ובזרועי הנטויה, ונתתיה לאשר ישר בעיני. ועתה אנוכי נתתי את כל הארצות האלה ביד נבוכדנצר מלך בבל עבדי, וגם את חיית השדה נתתי לו לעובדו, ועבדו אותו כל הגויים, ואת בנו ואת בן בנו, עד בועת ארצו גם הוא, ועבדו בו גויים רבים ומלכים גדולים. והיה הגוי והממלכה אשר לא יעבדו אותו את נבוכדנצר מלך בבל, ואת אשר לא ייתן את צווארו בעול מלך בבל, בחרב וברעב ובדבר אפקוד על הגוי ההוא נאום אדוני, עד תומי אותם בידו. ואתם אל תשמעו אל נביאיכם ואל קוסמיכם ואל חלומותיכם ואל עונניכם ואל כשפיכם, אשר הם אומרים עליכם לאמור, לא תעבדו את מלך בבל, כי שקר הם נבאים לכם. למען הרחיק אתכם מעל אדמתכם, והדחתי אתכם ועבדתם. והגוי אשר יביא את צווארו בעול מלך בבל ועבדו, והנחתיו על אדמתו נאום אדוני, ועבדה וישב בה. ואל צדקיה מלך יהודה דיברתי, ככל הדברים האלה לאמור, הביאו את צוואריכם בעול מלך בבל, ועבדו אותו ועמו וחיו. למה תמותו אתה ועמך בחרב, ברעב ובדבר, כאשר דיבר אדוני אל הגוי אשר לא יעבוד את מלך בבל? ואל תשמעו אל דברי הנביאים האומרים עליכם לאמור, לא תעבדו את מלך בבל, כי שקר הם נבאים לכם. כי לא שלחתים נאום אדוני, והם נבאים בשמי לשקר, למען הדיחי אתכם ועבדתם, אתם והנביאים הנבאים לכם. ואל הכהנים ואל כל העם הזה דיברתי לאמור, כה אמר אדוני, אל תשמעו אל דברי נביאיכם הנבאים לכם לאמור, הנה חילי בית אדוני מושבים מבבלה עתה מהרה, כי שקר הם הנבאים לכם. אל תשמעו עליהם, עבדו את מלך בבל וחיו, למה תהיה העיר הזאת חורבה? ואם נביאים הם, ואם יש דבר אדוני איתם, יפגעונה באדוני צבאות, לבלתי בואו הכלים הנותרים בבית אדוני ובית מלך יהודה ובירושלים בבלה. כי כה אמר אדוני צבאות אל העמודים ועל הים ועל המכונות ועל יתר הכלים הנותרים בעיר הזאת, אשר לא לקחם נבוכדנצר מלך בבל בגלותו את יחוניה בן יהויקים מלך יהודה מירושלים בבלה, ואת כל חורי יהודה וירושלים. כי כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, על הכלים הנותרים בית אדוני ובית מלך יהודה וירושלים,
בבלה יובאו ושמה יהיו עד יום פוקדי אותם נאום אדוני, והעליתים והשיבותים אל המקום הזה.